לגבי הטרור, מי שרואה מחבל שרוצה לעשות פיגוע, האם להרוג אותו? אין פה שאלה בכלל. זה דין רודף, הידוע לכל. השאלה היא אם הוא גמר לרצוח. תפסו אותו, כפתו אותו, הוא פצוע, הוא בורח. האם אפשר להרוג אותו? הרי כבר אין לו דין רודף. תשובה, מותר להרוג אותו, מצווה להרוג אותו. מאיזה דין? הרי בימינו אין דיני נפשות. תשובה. א', יש לו עדיין דין רודף. ילך לבית הסוהר, ישתחרר, ושוב יעשה. 50% מהמחבלים שמשתחררים, שוב מעורבים ברצח. פתח 40%, איך קוראים? חמאס 60%, 50%. גם המחבל של אתמול היה 4 שנים בסוהר, שוחרר. זאת אומרת, יש לו דין רודף. זה לא רודף רגיל, ששונא אישית מישהו וזה. נימוק שני, למען יראו ויראו ולא יזידו. יש הרבה אנשים שיש להם דין רודף. הם רואים שתופסים אותו, שמים אותו בבית הסוהר, מתנהגים אליו יפה, שם הוא מקבל קורס לאוניברסיטה, משתחרר כגיבור, אין הרתעה. אם הוא ידע שהורגים אותו בלי חוכמות, זה ירתיע אחרים, שגם הרבה יש להם דין חודף. דבר שלישי, מה שאמרת, שאין בימינו דיני נפשות, זה נכון. אבל יש דיני נפשות בדין הוראת שעה. שוט הרשב"א על מאפיונרים, אפשר להרוג אותם. הוראת שעה. אבל הוראת שעה יצר סנהדרין. די בדין גדול. מה זה בדין גדול? הגדול שיש. אומר הרשב"א, אני בדין גדול, שלפה שהוא היה, לא זוכר איפה, בספרד, בקטלוניה, אני בית הדין גדול. אני אומר, להרוג אותה. שתיים. אבל מי צריך להרוג אותם? צה"ל, על פי חוקי המדינה ועל פי אמנות ז'נבה, שקובעות שאסור להרוג מחבל פצוע או כפות. האם אמנת ז'נבה מחייבת אותנו או לא? תשובה, כן. מה שחתמת, אתה חייב לקיים. יהושע בן נון חתם עם הגבעונים, רימו אותו, לא רימו, חתם, חתם. אחר כך הציל אותם שמש בגבעון דום. אדם פרטי יש פלפולים. עשה קניין, לא עשה קניין. מקבל מי שפרה מדור המבול לדור הפלגה, הוא ייפרה, הוא ייפרה ממי שנומד בדיבורו, או אינו רחמים נוח עמנו. אבל מי שמנהיג, זה לא שייך כל זה. אי אפשר לומר, איש פוליטי אומר, אני אעשה את זה. תעשה קניין, זה לא שייך. ולכן, סיבה א', שזה מחייב, כי חתמת. לא רצית, אל תחתום. ב',
כי אתה לא לבד בעולם. אין לך משטר אוטרקי של מדינה לבדה שמסתדרת לבד משנה כלכלית, מבחינה ביטחונית וכו'. אתה זקוק לתמיכה של מדינות אחרות. כגון למשל, אמריקה. שלוחצת על איראן, לא יודע מה. ובשביל זה, אתה מקריב דברים. זה חשבון. חשבון תועלתני. אבל בגלל שלא הורגים מחבל, הוא יהרוג שלושה אנשים. אבל אם, אבל אתה מקבל מהאמריקאים 100 טנקים, שבזכותם אתה תציל 30,000 אנשים, 300,000 אנשים. אז יש עניין להיות כפוף למנות ג'נבה, גם מצד החתימה המחייבת, וגם מצד התועלת. אבל האמנה הזאת היא טיפשית, יכול להיות. זה לא הנושא כרגע. אבל הבעיה הזאת קיימת בכל מדינות העולם, בכל היחידות שלוחמות נגד טרור, כל היחידות האלה כועסות ומקטרות. ומעשה באנגלי אחד, אלכסנדר ויין, שבאפגניסטן, נהרגו לו חברים על ידי מחבל, שכב פצוע, אמר, אני עכשיו עובר על אמנת ג'נבה, וריסס אותו בנשקו, בצוהר, 15 שנה. הפגנות באנגליה, הפגנות שבאו ראשי צבא, גנרלים, הכל. טוב, עשו לו הנחה. 8 שנים, אבל לא ויתרו. יחידות, לוחמה נגד הטרור בעולם מתודרכות. אל תפצע, הרוג. אם אתה פוצע, מסתבכים. תהרוג. איך אומרים? קודם תראה באוויר, אחר כך תראה ברגליים, אחר כך תראה בריאות, בגוף. אני יורה באוויר שבריאות. זה אוויר. אל תסתבר. תהרוג מיד. יש עוד פטנט שמתודרכות היחידות. אם הוא בורח, אפשר לראות עליו. אז תן לו לברוח. תעשה כאילו אתה עסוק. זה בקוצ'יה, בתוספות פה, מסובכת. בורח, מורז. מתודרכות היטב, ביחידות, במשטרה, ימם, יחידות בצבא, זהו. יש בזה, כן, זה הפתרון. אל תפצע, הרוג. כן, מה הוא רוצה שם? אבל אם אני מקשיב לאמנת ג'נבה, אז בעצם אני חוזר על דבר נפש. אבל הסברתי. אתה או לא מציל שלושה אנשים, אתה מציל 300,000 אנשים. אז זה פיקוח נפש. טוב, זאת אומרת, יש חשבונות מערכתיים במדינה, לא באדם פרטי. באדם פרטי יש חשבונות אחרים. אני לא יכול לומר, אני אתן לו למות, ועל ידי זה אני אציל 7 אנשים. איך? איברים. יש בבית החולים אנשים שמחכים להשתלה, יש פה אחד, הוא כבר, אין לו חברים, זה או איזה, יורים, ריאות, 2, עיניים, 2, לב, 1, כליות, 2, אסור. אבל פה אנחנו מדברים על מדינה
שיש חשבונות הרבה יותר רחבים. של הבן. איך צריך אדם להרגיש אחרי מה שקרה אתמול? הוא עצוב. ודאי שהוא עצוב. אם הוא לא עצוב, הוא לא נורמלי. אבל לדעת, אנחנו במלחמה. לא לחלום שאנחנו לא במלחמה. מאז מלחמת השחרור אנחנו במלחמה. יש אויבים מבחוץ מבפנים. במלחמה אסור לבכות. במלחמה צריך עוז וגבורה ושמחה. אסור לבכות. זה שובר את הלב, זה מתיש רצון להילחם. מגילת אנטיוכוס נהרג יהודה מכבי, הגיעו למתיתיהו, אחים אמרו, הוא היה הכי טוב, הוא נהרג. אז לפיוס הזה חזרתם? אתם לא נורמליים? תחזרו לקרב, אני בא איתכם. הקצין נהרג לו חייל, הוא לא יושב על אבן ובוכה. הוא ממשיך לרוץ. אחר כך, יגמר המלחמה. שיהיה לו טראומה אחרי המלחמה. אבל עכשיו, לא. עכשיו, לוחמים, לא בוכים, לא מתעצבים, מתקדמים כל הזמן. האויב רואה שאתה בוכה, משפשף ידיים לאות הנאה, הוא ממשיך לעשות טרור. הוא רואה שזה לא מזיז אותך, הוא חדל. שיר של הלכי, חיילים אלמונים. חיילים אלמונים, אם ייפול אחד מאיתנו, נקבור אותו בלילה בלט. בלילה. שראו, שאנחנו עצובים. ייפול אחד, עשרה ימלאו מקומו. עשרה ייפלו, רבבה. כלומר, לא לבכות. כמובן זה לא כל כך מציאותי, כי תוך שנייה כל הרשתות החברתיות מדווחות, וכולם בוכים, וכולם עושים, אחר כך, איך קוראים לזה, שכול, שכול. מה אתם אומרים עליו? הוא חסר לנו. האופנוע שלו עכשיו מלא אבק. הוא כל כך אהב לנסוע לאופנוע. ועכשיו הוא נעשה, די, די, די. איסור דורייתא, להמיס לב אחד במלחמה. התקשורת שמפרסמת את כל הבכי וכל הצער וכל זה, היא עוזרת למחבלים. לא בכוונה חלילה, אבל בפועל זה ככה. בנינות שיש צנזורה על התקשורת, לא מדווחים על פיגוע. אז זה מפסיק, כמו ברוסיה. אין שם טרור. חוץ מהממשלה, שהיא טרור אחד גדול. אבל זה נושא אחר. וכן, מלחמה לא בוכים. מלחמת יום הכיפורים, אריק שרון, חדירה לדרום, נפלו חיילים, נפלו חיילים. הוא המשיך, המשיך, המשיך. עבר בין שני צבאות האויב, שכחתי איך זה נקרא. מה? לא שמעתי מה שאמרתם. כן, עבר בין שני צבאות האויב, כיתר אותם מסביב וחיסל אותם. הוא הציל. בכל המכונים האסטרטגיים בעולם, לומדים אריק שרון. אבל נפלו חיילים, נפלו, נפלו. אבל הוא הציל. במלחמה לא יושבים ובוכים. אסור. כשתיגמרנה כל המלחמות, תבכה. עכשיו לא, אני לא מדבר על אדם פרטי. אדם פרטי בוודאי הוא עצוב. אבל זה לא עניין של הציבור. בוודאי שהוא עצוב. במיוחד אם זה משפחה או משהו. אבל אנא לא, למרוח את המסך בדמעות. אסור. זה ממיס
לב אחד במלחמה. לא לשים לב. נכון. לפעמים אדם אחרי פיגוע כזה מקבל אס-אמס. איי, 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 מה יהיה? מדינה הזאת, בלה, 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 בלה. מזל שדמעות לא עוברות דרך המכשיר, אחרת היה מתקלקל מרוב מים. כשאנשים מעצבנים אותי, אני אומר להם, אתם לא יודעים איזה צרות. מהתחלת הציונות, עד היום, עלייה ראשונה, שנת תרמ"א, עברו 140 שנה. 21,000 הרוגים. אושוויץ, ביום אחד, 21,000 הרוגים. אז תסתמו את הפה. אתם לא יודעים מה זה. כמה במשך 140 שנה, 21,000 הרוגים, זה יוצא ל-14 שנה, 2,000 הרוגים, לשנה פסיק 4, 200 הרוגים, כלומר, לא יודע, 60 הרוגים לשנה. אבל, כולל כל המלחמות, הכל הכל. הייתי בחשבון. אבל תאונות דרכים, זה 300 הרוגים לשנה. 10 שנים, 3,000, 100 שנה, 30,000, 140 שנה, 40,000. לכן, אל תגזים. עישון, 8,000 הרוגים לשנה. 10 שנים, 80,000. 100 שנה, 800,000, 140 שנה, מיליון. אז יחגה. ואני לא רוצה לדבר על אנשים שמתים כי הם אוכלים זבל, כמו סוכר וכו'. פרופורציה, ידידי. למה אתה בוכה על רוצח, רשע מרושע, שהרג יהודים, ואתה לא בוכה על אלה שמתים מאישון? או מתאונות דרכים. יהודי טוב, נוסע באוטו. אתה לא יכול להיזהר? למה אתה נוסע ככה? זה הרבה יותר חמור. הוא אדם טוב. הוא רוצח, מה אתה מצפה ממנו? הוא ישב 4 שנים בבית הסוהר. אבל יהודי, למה אתה נוסע ככה? יום אחד, נסעתי, איזה פקק, משהו, רכב עקף. שוטר עצר אותו. תעודות שלך, עקפת באיסור. זה היה שוטר מהיסם או משהו כזה. אמר הנהג, אבל אני קצין משטרה. אתה קצין משטרה? תעודות. ודאי שצריך להקפיד. אנשים מעשנים. למה על זה אתה לא צועק? כמה פעמים פניתי לשר המשהו. שר האישון. וזה שר האישון. שר הבריאות. אנא לאסור מכירת סיגריות עד גיל 20. כי מי שמתרגל לפני גיל, רובם שמעשנים התרגלו לפני גיל 20. אחרי גיל 20 זה נדיר. אמרו לי, אתה נאיבי. המדינה מרוויחה הרבה על המיסים. אמרתי, שר התחבורה, יהודי צדיק ירא שמיים, הרב יצחק לוי, המכונה הרב איצ'ה לוי. נשים שוטרים אכזריים, ומי שעובר על חוקי התנועה, מחרימים לו את הרכב, קנס 500,000. אמר לי, אתה נאיבי, המדינה מרוויחה כסף מיבוא רכבים. אז מה אני אגיד? זה מטורפים. עכשיו, בכל מדינות העולם יש טרור. אין מה לעשות.
יש רוצחים, מודדים. Voluntary Homicide Index, מדד רצח בכוונה. ל-100,000 תושבים. כמה מקרים? ל-100,000 תושבים. אמריקות, 12. אירופה, 3. אפריקה, 6. ממוצע עולמי, 5. מדינת ישראל, 1.8. ואם אתה מוריד מ-1.8 מחבלים, 1.7. כלומר, רוב הרצח במדינת ישראל זה לא מחבלים. זה מאפיונרים, זה בן אדם שהורג את אשתו, זה השכן שמתעצבן, זה הרוב, ולא המחבלים. אז למה זה לא מפריע לך? שלום, כן, אני שוטר, כן. אם יש תגרה בשבת, כן, ללכת. אמרתי, ודאי ללכת. תגרה זה יכול להיגמר ברצח. אמר, אני יודע, איך אתה יודע? כבר הייתי נוכח דברים כאלה. אז למה אתה שואל אותי? להיות בטוח. תשאל את רב המשטרה, שאלתי. מה הוא אמר? ללכת. אז למה אתה שואל אותי? להיות בטוח. לא יודע למה לא הרגתי אותו. אז אנשים רבים, אחד רב על חנייה, הרג את השני. למה זה לא מפריע לך לישון? והבעל הורג את אשתו. זה לא מפריע לישון. אבל זה לא תקשורתי. זה לא תקשורתי. שקר וכזב. אז זה אין הפרופורציה. פעם אמרתי לראש מועצת בנימין, כביש בתל ירושלים, כל יום תאונה אחת. צחק עליי. 3. מה זה צריך להיות? לא ערבים, יהודים. מה זה צריך להיות? החרדים, ישיבות, אסור לעשות רישיון נהיגה. עושה רישיון נהיגה, זורקים אותו מישיבה. יש מעקב. עושים תאונות. הוא חסר אקשן. כן. ברור שכל הדברים שהרם מציין, ברור שגם עליהם צריך לבכות, אבל אין איזה עניין בפיגועים שזה יותר מצייר כי זה פוגע בלאומיות? זה לא פוגע בלאומיות. נעשה ציור כזה. יש עכשיו בארץ, לא יודע כמה, 2 מיליון ערבים. 20%. נגיד שהייתה פה, חס וחלילה, מדינה ערבית, ואנחנו היינו פה 2 מיליון. תוך כמה זמן היו מפוצצים להם את כל המדינה? תוך כדי אכילת פרס? או זמן הילוך מיל? והם לא מסוגלים לעשות כלום. כלום. לא מצליחים, אלא פעם ברחוב צועקים עליך, מזל שאני לא מבין ערבית, ופעם דוחפים אותך, ופעם הורגים בן אדם. הם לא מסוגלים לעשות כלום. אז מה עושה בן אדם שלא מסוגל לעשות כלום? רושם, התלמיד הזה הוא לא לומד טוב, מפריע בכיתה, עושה רעש. תפסיק, תפסיק, צא. אז המורה מושך אותו בדרך מפיל לאחרים, יוצא החוצה, בא לחלון, עושה קוקו קוקו. הוא לא מסוגל ללמוד, אז הוא מבלבל במוח. כל מה שהערבים עושים, טרור, זה אותיות עניות. יש מסביב מדינת ישראל 400 מיליון ערבים שרוצים להשמיד את המדינה. פלוס 1.3 מיליארד ערבים מוסלמים בעולם, פלוס 1 מיליארד נוצרים ששונאים אותנו, וכלום. אז מבינים מה זה ריבונות? מה זה לאומיות? מה זה מדינה? אדרבה,
מה שהם לא לוקחים את האיראנים עם הפצצות הגרעין שלהם. כן להם, יש להם, כן, לא. פעם אמרתי לחבר, חבר ועדת חוץ וביטחון, שיותר מ10 פעמים חלו תקלות בתחרושת שם לייצור נשק גרעיני. אמרתי לו, נכון? אני מתערב איתך מסטיק עגול שזה אנחנו עשינו. אומר, תראה, אתה מבין שזה נושא חסוי שאני לא יכול לדבר עליו, אבל הוא מוציא מן הפה מסטיק עגול. לא. לא מצליחים לעשות כלום. זה בטלנים. בטלנים. ואנחנו מצבא חזק ויסם חזק. אבל אתה לא יכול לחסום טרור לגמרי. אמר רמטכ"ל אחד או ראש משטרה. אני מבטיח לכם שמי שיעשה, הוא ישלם ביוקר. אבל אי אפשר למנוע. זה לא פוגע בריבונות. זה מאשר את הריבונות. רוצים לבטל את הריבונות? איך אומרים עברית? נראה אותך גבר, נראה אותך. אל תתקע בסכין בן אדם בסופרמרקט. בוא עם צבא, נראה אותך גבר. הם לא גבר, הם סמרטוטים. הם מסתכלים ברחוב על צהל, צהל, מגבניקים, מתעלפים. מגבניקיות, מתים לגמרי. אז מותר שהוא מגבל, זה משטרה, משטרה מותר, יש שם משטרה. כן, יש עוד שאלות? יום הזיכרון זה יום גבורה. כל הכבוד לגיבורים שלנו שנפלו. זה יום הזיכרון. לא. עכשיו זה מלחמה. גיבורים. יום הזיכרון של דוד המלך על שאול. לא כתוב קינה לדוד. איך נפלו גיבורים? איך נפלו גיבורים, המפרשים אומרים שאיך נפלו גיבורים, זה היה הפזמון שאמר פסוק, וכולם אמרו איך נפלו גיבורים, איך נפלו גיבורים. ללמד בני יהודה קשת, כי בעם ישראל היו יחידות קשת ויחידות חרב. חרב זה יותר, זה ליצור מגע. אבל יחידות קשת אפשר מרחוק. שבט בנימין, נכון, היו קשתיים. אז הוא אומר, דוד, צריך לחזק את היחידות הקשתיות. אורגות מרחוק, אלגנטי, נקי, עם חולצת שבת, צריך לפתח את היחידות הקשתיות. ללמד ביהודה קשת. זה המסקנה, איך נפלו גיבורים. אף על פי ששאול, זה לא סתם בן אדם. זה מלך נורא ואדיר וקדוש וראשון בנה מלכות ישראל. הנה, מלא גבורה. כמובן, הוא עצוב. ודאי הוא עצוב. אבל הוא מלא גבורה. תקראו עוד פעם. כן. למה לא? אתה אומר, זה לא נוגע לי, למה שאני אבכה. אבל טרור זה יכול לקרות לכל אחד. כל שנה מתים מעישון 8,000, מעישון סביל 1,300. כלומר, הבעל מעשן והאישה מתה מסרטן הלשון, סרטן הגרון, סרטן הריאות וכו'. עישון סביל. אז יש דבר כזה. זאת אומרת, אני לא אוכל, אני לא נוסע כמו משוגע. מה זה נוגע לי? אבל אחרים נוסעים כמו משוגעים. זאת
זאת אומרת, אני לא אוכל זבל, אבל הילדים שלך הם אוכלים זבל, כי מחלקים להם זבל בבית הכנסת, והדוד, והדודה, והשכינה, ובבית הספר, ובגן. פורים אפשר, נו, יום אחד בשנה, למה זה לא נוגע לך? אז אתה אומר לילד, לא, אל תאכל כל הדברים האלה. יש לך מאבקים קשים בבית, לאסור עליהם. מלא בבית אין, אבל הוא הולך אצל שכנים, הוא הולך בגן מסיבה. אבל היום זה מצוי, רבנו, בכמויות, בזמן שלנו לא היה בכלל. נכון, מצוי בכמויות, וזה עורק את הילדים, אז מה זה לא נוגע לי? זה ודאי זה נוגע לי. קשה לעמוד מאבקים נגד הילד שהולך בגן, ואני אומר בגן, מחלקים סוכריות לכולם, אל תאכל סוכריות. מה, בשביל זה הוא צריך להיות איזה מין גיבור, הוא לא יכול לעמוד בזה, זה אכזרי. אז ודאי זה נוגע לי, הכל נוגע לי. ונוסף לכך שגם צריך לדאוג לכלל ישראל, לא רק לי. אבל אפילו אדם נוגע לו, וזה נוגע לו, כל הדברים האלה. זהו, גמרנו עם כל השאלה. לא, יש לו שאלה. אתה אומר שיש טרור, צריך תגובה חריפה. ולא עושים. אבל, זה אמנות ג'נבה. אתה לא יכול להניש אדם א' על עבירה של אדם ב'. אתה לא יכול לעשות את זה. אתה צריך להניש אותו נקודתית. אבל הוא כבר מת. אז מה המשטרה עושה? בודקת. האחים ראו שיוצא מן הבית עם סכין? לא ירו, ראו. אבל אי אפשר סתם באוויר לראות ולהרוג את כל הערבים. לא, יכולים לעשות דברים שזה בנייה לא חוקית, בוודאי. בנגב עושים בנייה לא חוקית, מאשרים, אז הם חושבים שזה מדינה שלהם. זה נכון הדבר הזה, אבל זה כבר תלוי באומץ מדיני, פוליטי, ובתודעה, בהבנה, שארץ ישראל היא שלנו. זה לוקח קצת זמן להבין שארץ ישראל היא שלנו. כן, נכון, זה אתה צודק. כי מפחדים לומר, זה שלנו, זה שלנו. אז אנחנו לא נרד מהגולן. למה ביטחוני? מה אכפת לי ביטחוני? זה שלנו. למה הקמתם שכונה ו... החומה, כי ערבים פה שם, לא, זה לא מפריע, זה שלנו. צריך לומר, זה שלנו. הסכמי מדריד, היה שם ראש הממשלה שמיר, התעצבנו עליו, אמרו, מה אכפת לך, מה אכפת לך לתת חלק מיהודה ושומרון, למה אתה לא רוצה? הוא ענה, ככה. זה התשובה. זה שלי. שלום אדוני, כן, אני אוסף כסף בשביל הארגון, חסד לאלפים, אתה אמור להם, לא. למה? מה למה? אני חייב להסברים? זה כסף שלי? למה? ולכן, ודאי שצריך גבורה לומר, זה שלנו. אבל זה לוקח זמן לומר, זה שלנו, אחרי הגלות. לפי התיאוריה של הרב צבי, זה בגלל השואה ששברה לנו את הביטחון העצמי. לומר, זה שלנו. אבל זה... יש גם שאומרים, זה שלנו, ולא מפחדים. אתם לא חושבים שאתם מקימים ישיבה באמצע שכונה ערבית, זה מעצבן אותם? יכול להיות. שילכו לפסיכולוג, פסיכולוגים, גם בני אדם, ירוויחו כסף. אני צריך הסברים? זה שלי, זה שלנו פה. שם יגידו תודה. ברוך השם, אתמול הייתי בגבעת מעוז אסתר. יש שתי גבעות מעוז אסתר. בנים, בנות. במרחק 2 קילומטר.
לא, לא סתם איזה מחיצה. בישיבה אוניברסיטי, צפוף, קטן, מקום לא, לא טוב. בתחנת הרכבת של ישיבה אוניברסיטי יש שוטרים. מסתובבים שם טיפוסים אלימים. אז היה קמפוס שאפשר לקנות, קמפוס ענק. פה יש כזה אחו, 2 קילומטר. פה בנים, פה בנות. אמר הגריד סולובייצ'יק, אם אתם קונים, אני מתפטר. אבל יש אחו 2 קילומטר. מה זה אחו 2 קילומטר? בשביל לפגוש בחורה. הוא גם מוכן אחו 20 קילומטר. ושם, ברוך השם. והם לא מפחדים, הרסו להם את הבתים, בונים, דופקים, מסמרים, וזה, מבריגים, גם הבנים, גם הבנות, דופקות, מסמרים, מבריגים, וזה, וזה. לא, לא אלמן ישראל. אבל יש גם משפחות. יש משפחות, איפה שיש הבנים, מסכנות אנשים. ויש משפחות איפה שיש בנות, מסכנים הגברים. הם כאילו בזה. טוב, אז ברוך השם, לא, לא לדאוג. לא, אז זה, זה נכון. אז איך עושים חיזוק התודעה הלאומית? בשביל זה צריך ישיבות. הישיבה הזאת ועוד הרבה ישיבות. בסופו של דבר זה מה שימנע את הטרור. טוב, מספיק ליום.